חושבת הרבה על פוליטיקה. אני בכלל לא חושבת על פוליטיקה. אין לי שום דעה בנוגע לפוליטיקה. זה לא משנה, פוליטיקה היא חסרת משמעות, כי הכל זה קשור לכסף. כסף לא יכול להיות פוליטי. אני גם לא מבינה את השיח הזה שהכל לא קשור לפוליטי. איך הכל לא קשור לפוליטי? כאילו, אז מה זה פוליטיקה? אם הכל הוא פוליטי, אני לא מבינה מה זה פוליטיקה. לא יודעת מה זה פוליטיקה. החיים? החיים זה פוליטיקה? לא יודע, אם את אומרת שהכל זה פוליטי, אז אולי החיים? זה מה שכולם אומרים, שכל דבר הוא פוליטי, אז אני בגלל זה לא מבינה מה זה פוליטיקה. את לא פוליטית? לא, אני לא חושבת שאני פוליטית. מה שמת בקלפי? סיפור מצחיק. שמתי איזה מפלגה שאני בכלל לא ידעתי מה היא. רציתי לבחור לנכים, אבל לא ידעתי מה הקיצור שלהם. בזה. אז אמרתי, טוב, אני אלך לקלפי, כאילו, ובטח יהיה שילוט, כאילו, וזה, ואני אראה. ואז אני מגיעה לקלפי, ואני לא רואה כלום, יש רק קדימה, ליכוד, וזה, כאלה גדולים. אז אמרתי, טוב, אני אכנס לקלפי, ואני אעשה אלימינציה, כי אני זוכרת שזה היה משהו, כאילו, אזרחות, משהו, כאילו, כזה, היה שם איזה משהו, אני יודעת מה, שוויון. קיצור, אני מגיעה לקלפי, יש איזה 30 ומשהו רשימות, כאילו, עם אותיות, וזה, ואני לא מבינה, אני, כאילו, מה זה אמור להיות? בסוף עשיתי אלימינציה והגעתי לאיזה 4. ועכשיו, היו שם כל מיני, אתה מכיר שיש את השתי אותיות, כאילו, אז לאחד מהם השתי אותיות היה זין, עין, אני זה. אמרתי, טוב, אולי זה הפוך על הפוך, כאילו, כי הם לא יכולים לזוז ומחים, אז כאילו, אני, כזה. אולי זה זין בעין? לא, זה זין בעין, לא הכל מילי. זין בעין. אבנר, לא הכל מילי, זה לא כמו פוליטי, לא הכל מילי. בקיצור, שמתי זם, בסוף התברר שזו מפלגה שדווקא אני מכירה את אחד הפעילים בה, ואני מאוד אוהבת אותו, קוראים לו ישראל, סבבה? והוא באמת אדם מאוד הגון, הוא אפילו היה בתוכנית הזאת, איך קוראים לתוכנית הזאת? הישרדות? לא, נשארת צדיק, והוא יצא צדיק, כי הוא כאילו משפץ כזה. לא, זה כאילו היה בדיחה, הישרדות, את יודעת, אף אחד שם לא באמת הגון, בסדר. כן, אז זה באמת היה הגון, אבל זה הסיפור שלי, איך אתה יכול להיתקע לי בסיפור? זהו, בקיצור, אז הצבעתי להם, ומסתבר, אחר כך ביררתי באינטרנט, מסתבר שכאילו המצע היחיד שלהם זה להוריד את השכר של חברי הכנסת. והם אמרו, אנחנו לא ניכנס לקואליציה עד שלא יורידו את השכר של חברי הכנסת. זה מגוחך, כי כאילו הם אפילו לא עברו את את הכף האלקטורלי, כאילו, כלום. זהו, אז זה מה ששמתי בקלפי. שנה לפני זה שמתי עלי ירוק. כמה מפתיע. כן, אני הכי רוצה ששמים לי אוכל חופשי. אני חושבת שאם הייתי יכולה, כאילו, היה לי יותר טוב. זהו, אז אני לא יודעת מה זה פוליטיקה.